שתדע, כמו שזה יכול להיות, גם זה יכול להיות. כן, הבן ישנה כאן שואל שאלה, הוא אומר, מה זה הדבר הזה? כלום יש עבד שמורד בארבו, מה לא? מצינו שהיו אנשים בהיסטוריה, בתורה, שרצו לראות בקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, דור הפלגה, נבנלה נועין, נעשה נגדר, ראשו בשמיים, נו, רצו לראות בקדוש ברוך הוא, אז למה? אז הבן ישנה אומר תירוץ מאוד יפה, הוא אומר, לפני קריאת ים סוף, ולפני שהתגלה כוח של העולם, של השם, של הקדוש ברוך הוא בעולם, לעיני כל חי, אחרי כל אברהם אבינו גילה כמה שגילה, אבל אצל כולם שהתגלה, אצל הקדוש ברוך הוא, של עם ישראל, של הקדוש ברוך הוא, זה היה רק בקריאת ים סוף. לפני כן העיניים של בני האדם היו אטומות. כל אחד חשב, אחד חשב, הכוח נמצא אצל הכוכבים, אחד חשב אצל האש, אחד חשב אצל האש, אחד בשטות שלו. העיניים של בני האדם היו סתומים, סתומות, סגורות. אחרי קריאת ים סוף, אז נפתח לכולם העיניים. ראו מכמוך בעלים השם, ראו אצל כולם נקרא הים, בכל המקום לא נקרא הים, אז מה קרה כאן? למה נקרא הים? יש עם ישראל, יש עם מיוחד, שהם העם של אלוקים, הוא בראת העולם, אז נפתחו העיניים של בני האדם. אז לכן, לפני קריאת ים סוף, אין עליהם דין וחשבון. כלומר, מה שהיה פעם שעבד רצה למרוד בקדש ברוך הוא, זה לא כל כך חידוש, כי הם באמת לא ידעו שיש בורא לעולם, לא חשבו שיש כוח עליון שמשגיע. אבל אחרי קריאת ים סוף שכולם ראו, זה לא מציאותי, אחרי שהם ראו את כל הניסים והנפלאות שהיו במצרים, שאיזה מישהו יבוא ויגיד, אני עכשיו יבוא וילחם בקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות דבר כזה? לא ייתכן כזה דבר. לכן דוד המלך אמר, דע לך שיכול להיות דבר כזה. הנה, אבשלום בנו של דוד המלך רדף אותו. אז אם בן יכול לקום באבא שלו, אז גם עבד יכול לקום באדון שלו. וככה צריך להאמין, המלחמת גוג ומגוג, שיהיה דבר כזה. אז לגבי עמלק, שהם ראו את כל המופתים ומלחמו בעם ישראל. כן, נלחמו, כן, בעם ישראל, כן, יש הרבה מלחמות בעם ישראל. כן, אבל אחרי שמה שהם ראו. אבל בקדוש ברוך הוא, לכן בקדוש ברוך הוא, בעם ישראל יש הרבה שבו יגיד כמו הערבים היום, אומרים שעם ישראל חס ושלום כי יכול להתרחק מהקדוש. לא, אבל הם ראו את המופתים, המלאכים ראו את המופתים שהיה את היציאת מצרים והים נחתה ואמרו שכל מה שהיה ים, הם ראו את המופתים. נכון, נכון, הם ראו, אבל החידוש כאן, הם לא נלחמו בקדוש ברוך הוא נגד השם, נלחמו בעם שלו, זה פחות, לא אותו דבר. אבל כאן דור הפלגה, רצה להם בקדוש ברוך הוא, גוג ומגוג, רוצה להם כאילו, בקדוש ברוך הוא, מי זה הקדוש ברוך הוא? לא רוצה להם, היום קודש שנלחם בעם ישראל, מוצאים לעצמם איזה עילה, הם יודעים שאנחנו עם הנבחר, ואומרים, עם ישראל כבר חס ושלום ירד, והידרדר חס ושלום, רואים כל מיני חילונים, כל מיני דברים כאלה ואחרים. אבל זה הסיבה, אבל מצד עצמה להילחם בקדוש ברוך הוא, זה לא מובן. אז הוא אומר לך, הנה, יכול להיות דבר כזה. כי נמשיך, הלאה. אנחנו שורה שנייה מתחילת השורות הרחבות. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מהי דכתיב פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה? כנגד מי אמר שלמה מקרא זה? כן? כל אשת חי אנחנו יודעים, אשת חי, זה אשת חי, זה שבח לאישה. לא, על הפשט זה שבח לאישה. אבל זה שבח לאישה, נכון, נכון. אבל לא, הדרש לא על השבח לאישה. ודאי, ודאי לא, ודאי, נכון. השבח, הפסוק הזה זה שבח גדול מאוד לאישה. לכן ראוי מאוד שכל אחד, אפילו שהוא ממהר בליל שבת, יעמוד על השולחן ויקרא לאשתו, אשת חי, יקרא, בסדר, זה היו אנשים חילונים שחזרו בתשובה בזכות המזמור הזה. זה אדם חילוני, אחד, נכנס לאיזה חנות, אז הוא, לא יודע, פתח עכשיו איזה סידור, הוא שמע שיש אשת חי וזה, אבל תראה לי, אני רוצה לך את זה אשת חי, אשת חי. אז הוא פתח, הראה לו סידור, הנה אשת חי. קרה, הוא אומר, תראה מה זה, אני בדקתי הרבה. מיץ המים. אה? מיץ המים. מה יש לך? הוא אומר, לא ראיתי בכל אומה, שום אומה, שיר מיוחד לכבוד האישה כמו השיר הזה של שלמה המלך. אין שיר ממש שמשקף את כל המעלות שלה, את כל הטרחה שלה, את כל העמל שלה, כל ההגיעה שלה לכבוד הבעל, לכבוד המשפחה, כמו השיר של שלמה המלך. זה משטויות, סתם, איך היא נראית פה ושם איזה. אבל את המעלות שלה כמו שצריך, שלמה המלך. הנה, חזר בתשובה. אני לא מסתלבט על לב, אתה לא אומר לה, יש את חיים נמצא, אחר כך אומר לה, עבוד מנות על סוחי. ואת עלית לכולנו, גם היא עשתה חי. נו, מתי תשאיר את זה לאישה שלך? אמא שלך באמת יש את חי. היה פעם באיזה סיפור, אני אומר לי בראש השיבה, ממש אמר מרדכי אליהו, הגיע איזה זוג, זוג ממש מסוכסך וזה, אישה עצבן אותה שבעלה לא שר לה אשת חי. בא לפני הרב מרדכי אליהו, מה אתה עושה, למה אתה ככה רבי עם אשתך, אתה שיהיה אשת חי, מה יש בזה? הוא לא, מה פתאום, היא לא אשת חי, מה אני שואל אשת חי, היא לא אשת חי. טוב,
חכה, הלכו, אמרת, תלכו, אחר כך קרא לבעל בשקט, אמרנו, מה הבעיה? תיקח אשת חיל, תקרא ותכבד את זה על אמא שלך, אמא שלך אשת חיל, אמרה, אמא שלי, וואה, איזה דגים, איזה חיים, הוא עשה לנו כל שרבן, וואי, אשת חיל, מי ימצא, אין כזה דבר. אבל תיקח אשת חיל, תכבד אמא שלך, מה הבעיה? טוב, היום, מי שבאת הבא, קרא אשת חיל, לי, אשתו מבסוטה. סינסול, לא סתם. סינסול, כמו שצריך עם המכבי, כמו שצריך. טוב, אשתו מבסוטה, חוזרת שאיתו חזר מתשובה, איזה שמחה, איזה צועד, איזה זה. ואז ניתה אשת חיל. והבעל ראה את זה, דבר יקלב. פעם אחרי היום אמרנו, עכשיו אשתי, אשת חיל צריך לקרוא פעמיים, או לא זאת אומרת, פעם אחת עושה, לא עושה פעמיים. פעם אחת תכוון על שני, לא עושה. אשת חיל זה, אפילו שלום בית על זה, אז כדאי מאוד להקפיץ. טוב. אתה שואל אשת חיל? אני לא שומע את זה עד לבית שלי. תשמע, 63, לא כמו 65. אתה צריך רק בגלל של הרפורמי. אשתו שאלה לא איש חייל. כן, אז רבי יוחנן כאן דורש את הפסוק פיה בתך וחוכמה ותורת חסד הלשונה. כנגד מי אמר שלמה מקרא זה? לא אמרו אלא כנגד דוד אביו, שדר בחמישה עולמים ואמר שירה. דר בימי עמו ואמר שירה שנאמר, ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו. יצא לאוויר העולה ונסתכל בכוכבים ומזלות ואמר שירה. שנאמר ברכו על אדוני מלאכיו, גיבור רחוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו על אדוני כל צבאיו. ינק משדי אמו ונסתכל בדדיה ואמר שירה שנאמר, ברכי נפשי את אדוני, ואל תשכחי כל גמוליו. מהי כל גמוליו? אמר רבי אבהו שעשה לדדים במקום בינה. טעם המאי, אמר רבי יהודה, כדי שלא יסתכל במקום עבר. רב מתנה אמר, כדי שלא ינק במקום התינופת. ראה במפלטת של רשעים ואמר שירה שנאמר איתנו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם ברכי נפשי את השם הללויה. הסתכל ביום המיטה ואמר שירה שנאמר ברכי נפשי את אדוני אדוני אלוהי גדלת מאוד עוד וידר לבשת. מהי משמע עד על יום המיטה נאמר? אמר רבה ברב שירה מספר עד העניינה נכתיב תסתיר פני חייבה הלון תוסף רוחמת ברון ולאף הרי משובון. כן, אומרת הגמרא שלמה המלך אמר את הפסוק הזה כנגד דוד אביו. דוד אביו, דוד המלך עליו השלום, מפרשים מסבירים, כאשר התחיל להגיד את ספר תהילים את המזמורים, אז הוא התבונן בכל המצבים שהיו לו בחיים, ועל כל דבר אמר שירה. זה הכוונה של דוד אביו, דר בחמישה עולמים, ואמר שהכוונה שלושה מצבים. עולם, מצינו שהכוונה על תקופה, כמו שכתוב לגבי עבד נרצה, ועבדו לעולם. מה זה ועבדו? זאת אומרת, עד 120 עובד אצלך? לא, אומרת הגמרא עד יובל, יובל שנים. כל 50 שנה יש שנת יובל, עד היובל זה נקרא עולמו, עולמו של העברי. עברי. אה? עברי, כן, כן, כן. בוודאי, בוודאי, לא של המדינה. זה עבד... לא, לא גוי. לא, עבד כנעני זה... כן, בוודאי, בוודאי. כן, כן. עבד כנעני זה... עבד כנעני זה לצמיתו. עד אמר. כן, כן. עבד כנעני זה כמו חמור. יש לך חמור עד על 120. הוא עובר בירושה לילדים. לא, לא רק לגבעה. לא, בעצם לירידה. זורקים אותו מאחורי הגבעה. לא, לירידה. טוב, על כל פנים, אז זה אותו דבר אצל דוד המלך. דר בחמישה עולמים, הכוונה חמישה זמנים. אז בואו נראה כל אחד מה אמר. דר במעי אמו ואמר שירה. איפה רואים את זה שדוד המלך אמר שירה על מעי אמו, שנאמר, ברכי נפשי את השם וכל קרבי את שם קודשו. מה זה כל קרבי את שם קודשו? קרבי הרי זה האיברים הפנימיים, כלומר, החלל של הבטן, קרבי, איפה שנמצאים כל הדברים הפנימיים. אז מה דוד המלך אומר דווקא בכל קרבי? מה אם בכל גופך? אלא הכוונה קרבי, הקרב שבו אני הייתי נמצא. הקרב שייכת אליי, זאת אומרת שהיה בבטן אמו, שהיה נמצא בקרב של אמא שלו, בבטן של אמא שלו, על הזמן הזה הוא אמר שירה. זה עולם ומלואו, כתוב שם בגמרא מסכת נידה, שמלאך נר דלוק מעל ראשו של התינוק, ומלאך מלמד אותו את כל התורה כולה, שיוצא ומשקר ממנו. אז זה עולם חשוב מאוד, זה כמו גנאי. סוכן לי בבית אימי, לא? למה זה צריך להיות בלשון נקבה, ולמה זה צריך להיות... מה בלשון נקבה? פי הבנה בהורמון, אתה עוד כזה רגיל. בכוונה, הכוונה על רוח הקודש. הרי דוד אמר שאמר ספר תהילים, אמר ברוח הקודש. שרתה על הרוח הקודש, ואז אמר. אז אמר בלשון נקבה כנגד רוח הקודש. ככה כתוב הבן יהודה, הבן ישנה. הוא לא אומר כנגד דוד. הוא אומר כנגד דוד. כן, ודאי. דוד אביו אמר את זה ברוח הקודש. דוד המלך, אמר ברוח הקודש, זה הכוונה. יצא לאוויר העולם, זה עולם אחד ומעימו. עולם שני, כשיצא לאוויר העולם ונסתכל בכוכבים ומזלות ואמר שירה שנאמר, ברכי השם מלאכיו גיבור יכוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו, ברכו השם כל צבאיו. כן, כל הכוכבים המזלות יש בהם תכנון מאוד מאוד גדול. המסלול של הכוכבים אומרים שאם יש כוכבים, שאם מסתור בסטייה קלה,
מהמסלול שלהם, אם השמש תתקרב בכמה מעלות יותר ממה צריך לעולם, היא יכולה לשרוף את כל העולם מהחום שלה. יש כוכבים שאם יהיה בהם איזה התנגשות, יתפוצצו, יפוצצו את כל העולם. העולם שלנו, כדור הארץ, בכל הגלקסיות, הוא כמו גרגיר חול. אם יש איזה סטייה של כוכבים, החמלה נצלם. הקדוש ברוך הוא, פעם חשבו, נראה לי לפני שנת 2000, חשבו שב-2000, יהיה, קראו לזה בג 2000, ככה אני זוכר שם. בג 2000, כאילו אמור להיות איזה שינוי בגרמי השמיים, ואוי והחמלה נצלם, כולנו דרוכים. יש איזה אסטרואיד בגודל של פיל שהוא בדרך כדור הארץ. עכשיו, המהירות שהוא פשוט מתנגש עם כדור הארץ זה מה שנקרא מכה-מכה. גודל של פיל? זה יישרף באטמוספירה. לא, אומרים שהגודל שלו כשיגיע יהיה גודל של פיל. הוא יעבור. אבל עכשיו לא יודעים, יש עוד זמן עד שהוא יגיע. היו מקרים גם כן שנפלו. ברוסיה. ברוסיה, היו כמה. יש עצום שנחרך מה... אבל אתה יודע מה שלומי יצא משם? מה יצא משם? מכרות יהלומים. הריאקציה שנוצרת בחיכוך הזה יוצרת... הרי מה זה יהלום? יהלום בא מפחמן. נכון, כן. אז הם גילו שם אפשר להוציא ביהלומים. יפה, מקצוע. יפה. אחד עוד אחד כאן, כן, ביהלומים. גם אחרי כמה הם עושים, גם מגיעים יהלומים. כן, אבל הם לא מפיקים את זה כדי לשמור על המחיר. אתה מבין, אם יפיקו הרבה יהלומים, המחיר ירד. כן. אתה מבין? אז הם דואגים, הם מפיקים, שמים את זה אצלהם באוצרות, ולא מוצאים את זה למכירה, כדי שהשוק לא יהיה מוצף. כל פנים, אז זה דוד המלך משבח את הקדוש ברוך הוא על הכוכבים המזלות. איזה מזלות? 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 מה זה מזלות? מה זה מזלות? רשום בשמיים מזל? מה זה מזלות? רואי, כל הקופסה הבאת לנו? מזלות, אנחנו אומרים מזל טלי, מזל גיל, מה זה כל המזלות האלה? המזלות, יש ברקיע קבוצות קבוצות של כוכבים. שהכוכבים האלה, כל קבוצה וקבוצה, יש לה צורה שדומה, דומה לגביל, דומה לטלה, דומה לדליק. צורות דומות, זה נקרא מזלות. וכל פעם שמזל אחד עולה, אז אותו זמן המזל הזה שולט. יש לכל מה למזל, יש השפעות על העולם, ככה הקדוש ברוך הוא טבע בבריאה. עם ישראל הוא מעל המזל, זה כזה דבר. יהודי שנמצא בצרה, הוא יסתכל במזלות, יתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יענה לו. זה ישראל מעל המזל. דרך אגב, בחודש אדר אמרנו, חודש אדר כתוב שאדם שיש לו איזה משהו עם איזה תביעה משפטית, עם גוי וכדומה, ידחה את זה לחודש אדר. למה? כי בחודש אדר יש מזל טוב. השואלים, אבל עם ישראל, מעל המזל, לא שייכי. אז הרתמה כותב שבחודש אדר יש מזל נוסף. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן תוספת. כל ימות השנה, אדם שלא בסדר כל כך, אז הקדוש ברוך הוא, לא תמיד מסתכל עליו, אתה לא בסדר, זה לא מה שנשמע את התפילה שלך. אבל בחודש אדר יש מזל, שהמזל עולה, אה? בגלל זה בארבע שנים יש לנו חודשיים. יש מה? חודשיים. מה חודשיים? כשעושים חודש למעובר, עושים אותו דווקא באדר. שהמזל יגדל. שהמזל יגדל, כן? אז זו הסיבה, סוף שנה. טוב, על כל פנים, אז זה המזל, כוכבים ומזל הדור, אה? גאולה לגאולה הסיבה, לא? כן, גאולה לגאולה. לא, זה כדי שנכוון את פסח. כאבים, כן. לא, אתה יכול לשים בדשרי, אתה משל כן, אבל אז הסוכות יגיע בגשם. עושים בגסלב. יש איזה סיבה, יש איזה סיבה. טוב, על כל פנים, אז דוד המלך אמר את המזמור הזה כנגד לכוכבי מזלות. זה אומר, גיבור הכוח עושה דברו. גיבור הכוח, באמת, כל כוכב וכוכב שם, יש לו כוח עצום מאוד. עושה דברו. אז לא אומרים להם, תסתו ימין, עצמו פתאום מתחשק לו קצת לבקר את הכוכב השני. אין כזה דבר, אדוני. אתה זה ברכת נשאר המסלול שלך, בין בזה שביר. מסילותם. בדיוק. ברוך הוא השם כל צבא, בכל מקורות של דור. זה כנגד הכוכבים והמזלות. כן, ינק משדי אמו ונסתכל בדדיה ואמר שירה. מה הכוונה משדי אמו? הכוונה כשהיה מבוגר, התבונן על הדבר הזה, על התקופה הזאת בחיים שלו, שבאותו זמן ינק משדי אמו מסתכל בדדיה. מה מיוחד? באחי נפשי את השם אל תשכחי כל גמוליו. מה זה גמוליו? אז הוא דורש את זה מלשון גומל. התינוק שהוא יונק משדי אמו נקרא גמול. כמו שכתוב, ויגדל הילד ויגמל. גמולי חלב. למה נקרא גמולי חלב? תינוק שהוא יונק נקרא גמול חלב. למה? הוא עתיד לגמל. גמול הסמים. בדיוק. מהסנפות. כן. על כל פנים, אז לכן נקרא גמול. אז לכן, זה אל תשכחי כל גמוליו. עכשיו, מהי כל גמוליו? כלומר, גמול, זאת אומרת, יש שם משהו מיוחד. אתה אומר לי גמוליו, הרי גמול כעיקרון זה תשלום. זה תשלום, גמול ידיו יש עליהם לו.
תשלום מזה, כלומר יש בזה משהו מיוחד. מה מיוחד בזה שהוא מרוויח את הקדוש ברוך הוא? אמר רבי, הרי לכל בהמה וחיה יש לי את זה גם כן אותו דבר. מה מיוחד דווקא אצל בהמה? ההבדל עצומו. אמר רבי אבו שעשה לדדי במקום בינה. אצל כל הבהמה, כל הבהמות והחיות, המקום היניקה נמצא למטה, איפה הרי, איפה שנמצא כל התינופת. אבל אצל אישה זה לא ככה, במקום בינה, במקום בינה ליד הלב. טעם המילה באמת שינה, הקדוש ברוך הוא את האישה משאר בהמה וחיה. הקדוש ברוך הוא לא עושה שתם שינוי, למה עשה שינוי הזה? אמר רבי יהודה, כדי שלא יסתכל במקום ערבה, זה דבר גדול מאוד. התינוק שהוא קטן, לא מבין כלום, לא מבין כלום. תינוק קטן, הקדוש ברוך הוא לשמור כבר את העיניים מגיל כזה קטן, שלא יסתכל במקום ערבה. אם הדדים יהיו נמצאים במקום התינוק, במקום שערי, כמו בהמה וחיה, נמצא שהוא תוך כדי שהוא ינק, הוא מסתכל במקום ערבה. כדי לשמור על העיניים של התינוק, הקדוש ברוך הוא עשה את הדדים למעלה, כדי שלא יסתכל במקום ערבה. אבל גם הדדים עצמם הם ערבה. בסדר, הוא צריך לאכול, מה נעשה? אין מה לעשות, מה יעשה? נכון, זה הרב בן מאותו. לכן אבי, משהו צריך, לכן אבי. זה דבר מאוד חשוב שצריך לדעת. כן, רב מתנה אמר, כדי שלא יינק ממקום התינופת. סתם, מצד להיגיין החסד, שיהיה יותר נעים, יותר נוח. וגם קרוב יותר לאימא. כן, יותר נוח לאימא, נכון. לפי מה שאמרנו פה, נגיד, אדם נולד, נולדו שתי ילדים קטנים, בן ובת. אז טוב שישמור גם עליהם, שבצניעות, לא? זאת אומרת, זה הבנתי. הרי יפה נגיד, ילדה נולד דורן לבד, תקלח אותם ביחד נגיד. לא טוב, לא טוב, ודאי, צריך לשמור. הוא אומר, אדם שיש לו ילד בן ובת, קטנים, לא יקלח אותם ביחד, לא יקלח. שמור על צניעות, מגיל קטן, צריך לדעת, שמגיל קטן, זה לא מתחיל לחינוך של הילדים מגיל שנזיק בגדולי, לא, מגיל קטן זה... לא, אבל למשל דוגמה, יש לו תאומים בני יומם, בן ובת. אני דיברת. אה, זה דיברת. אני דיברתי בן 3-4. לא, זה בטוח שצריך לדעת יותר. תראה, מעיקר הדין זה מותר. בגיל של ממש חודשיים, שלושה. מעיקר הדין זה מותר. אבל אם אתה רואה כאן בגמרא, שהשמיעה אומרת, שאלתי אם יש עניין, אמרתי אם מותר. יש עניין, ודאי, זה תוספת גישה. מעיקר הדין זה מותר. בגמרא, ודאי שיש מותר מעיקר הדין. מעיקר הדין גם מותר לסגל כמו ברווק יקרות, לא מבין כלום. אין איסור בדבר. עד גיל שלוש שנים. אבל אתה רואה מכאן מהגמרא שהקדוש ברוך הוא שמר על העיניים שלו, כלומר מצידי הבריאה מיוחדת כדי שהתינוק הזה יהיה קדוש. אתה צריך להמשיך הלאה לשמוע עליו. כן, מגיל קטן חושבים שתינוק לא מבין כלום, שתתן לו לראות, להסתכל פה ושם, לא, זה לא ככה, מגיל קטן צריך, גם לא רק מה שהוא רואה, גם שהוא שומע, כל דבר ודבר צריך. כמו שאמרו לי על אמא של הרב יהושע בן חנניה, אשרי ילד טוב. מה שריר לתומה, כל האנשים אין להם צער לידה? לא, אבל היא הייתה לוקחת אותו לבתי כניסותי מדרשות כדי שישמע דברי תורה. מה הקטן מבין? לא, נכנס, עדיף שהיא הפעם למשל, שמעתי משל, האוזניים כמו ספוג. ספוג, ספוג, אם אתה ממלא אותו, אחר כך ממלא אותו שהוא מלא במים, תשפוך עליו מה שאתה רוצה, לא ייכנס בו כלום. למה הוא כבר מלא? הוא מלא וגדוש. לא דבר, האוזניים של הבן אדם. אם התינוק מגיל קטן, האוזניים שלו יהיו ספוגות בתורה, בדברי קדושה, שהוא יגדל, הוא אם הוא ישמע איזה מילה פה, מילה שם, לא ייכנס, אין, כבר האוזניים שלו ספוגות בדברי תורה, בדברי קדושה. אז דרך כלל מגיל קטן צריך. אתה כבר חומר בגיל גדול, שאתה צריך לשמור על עצמו, כאן ולכן איכות היום. כן, ראה במפלתן של רשעים ואמר שירה. זה עוד תקופה בזמן של דוד המלך, כל המלחמות שהוא עשה, ראה במפלתן, אמר שירה שנאמר, איתמו חטאים מן הארץ, רשעים עוד אינה בה, הכי נפשי את השם הללויה. הודה לקדוש ברוך הוא על הפלטן. אז השבוע הקודם אמרנו, איך ייתכן? הרי המהרש"א הקשה. הפוסקים כותבים שלא אומרים הלל בשביל של פסח. למה? אמרו מלאכי השם לפני הקדוש ברוך הוא. מעשה ידיי טובעים בים, ואתם רוצים לומר שירה? איך ייתכן דבר כזה? אל תאמרו שירה, לא צריך את השירה שלכם עכשיו. אני עצוב אחר כך, מעשה ידיי טובעים בים. אז אם כן, איך כן כתוב בגמרא דוד המלך שכשראה במפלתן אמר שירה, איך ייתכן דבר כזה? אז המרשה ישב וצריך עיון, אבל התשובה מובאת לכך בזוהר הקדוש. בזוהר כתוב שרשעים שנתמלאה שעתם, זאת אומרת, רשע שכבר הגיע לגבול שלו, קצבו לו זמן, עד כאן, ועבר את הזמן ולא עשה תשובה, שמחים במפלתם. שנאמר בעבוד רשעים, רינה. עבוד רשעים רינה, אז זה דבר דוד המלך. ברגע שהיו לו רשעים, אנשי רשעים, שהיו בני מוות, לכן הוא הרג אותה, התמלאה שעתם, אז דוד המלך שמח ועודד הקדוש ברוך הוא על זה. הסתכל ביום המיטה ואמר שירה שנאמר ברכי נפשי את אדוני, אדוני אדוני גדלת מאוד וכו' וכו'. כן? הסתכל ביום המיטה, ראה את יום המיטה וגם כן אמר שירה.
מהי משמעה דעל יום המיטה נאמר? איפה רואים שהפסוק הזה נאמר על יום המיטה? באחי נפשי את השם, אשר איפה רואים שם יום המיטה? אמר רבה ברב שילה, מספה דעיניה, כלומר מסוף הפסוק נכתיב, תסתיר פניך עם בהלון, תוסף רוחם אל מעור, אל כך הוא אוסף את הרוח שלהם, וכמו מתים, אנשים מתים. תוסף מלשון תאסוף? מה? תאסוף, כן. תוסף רוחם, כן. שואלים שמה, מה הקשר להגיד שירה על יום המיטה? נסתכל ביום המיטה ואמר שירה, מה מיוחד לזה? זה בחינה, מה זה שירה? בחינה מבעלה, בדיוק. יש הרבה תירוץ מאוד יפה, כתוב על מה מסכת שבת, דוד המלך אומר לפני הקדוש ברוך הוא, עוד יעני אדוני כסרי, ודעה מה אחד אל עד, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אין כזה דבר, אה? מידת ימיים, מים. מידת ימיים, מים, נכון. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא מודיע קיצו של בן אדם, למה? אם ככה, כל היום יעשה מבא, לא? ביום האחרון, הם יעשה תעניות, סיבופים, תעניות, כפול, לא, אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא לא מודיע. אבל מה, תגידו לפחות איזה יום בשבוע הוא ימות. איזה יום, לא באיזה שנה ואיזה תק, איזה יום בשבוע. אמרנו, יום השבת, יום השבת. יום השבת הוא ימות. מאותו זמן, כל יום השבת, דוד המלך, אין קבלת קהל, לא ברכות, לא שום דבר, יושב, עוסק בתורה, כלומר, בלילה כדי לנצל יום מלאך המוות, למי שעוסק בתורה, התורה היא מגינה ומצילה אותו. אין רשות למלאך המוות, הוא לא יכול להתקרב למי שעוסק בתורה. כל מה שקורה, שרואים, לפעמים רבנים נפטרים וכדומה, רבנים נפטרים, זה בזמן שלא עוסקים בתורה, אבל אם הם היו עוסקים בתורה, אין אפשר להתקרב אליהם. אז דוד המלך ככה עשה את שמלך המוות ראה שאין מה לעשות. מה הלך? הלך לבחוץ, עשה איזה רשרוש. נכון. זה בענפים של העץ, דוד המלך חשש כנראה לאיזה משהו, אחרת לא היה מפסיק. חשש לאיזה משהו, ואז קם, ובאותו רגע נפל המדרגות ומ... הוא לא יכול למלמל. אה? מלמל, אבל... כנראה, באותו רגע... שמעתי סיפור אחר על מוקרקים, שמעתי שהיה כנראה לי מקום של ישיבה שלומדים תורה והכל, ולא יודע איזה סיפור שבו אנשים רצו להרוג את היהודים, לא יודע מתי זה היה, והרב כאילו שמעו הביא הודעה על הרב, והרב אמר להישאר, והיה איזה אחד שכיודע קטן אם הוא אמר, אני לא נשאר פה במדרש, שהם באים מפה. הוא יצא בחוץ, חיפש מקום להתחבא, כולם נשארו בבית מדרש, הרב אמרו להמשיך ללמוד כרגיל, ואז כזה שבאו אותם אנשים שאומרים שבאו לבדוק, רואים אותם, אמרו זה מקום שהשתגעו כאן לאנשים כזה שקוראים, קוראים פלפולים וזה, עזבו אותם, יצאו בחוץ, ראו אותו, זה שמחפש להם עזבו בחוץ, עזבו אותו. תורה מגידה ומצילה, מי שדבוק בתורה, יש מקום מציל אותה. זה דוד המלך אמר שירה, הסתכל ביום המיטה, למה? ראה שיום המיטה שלו זה יום שבת, יום השבת יש איזה מעלה מאוד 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 גדולה, מי שנמצא ביום השבת. אז לכן דוד המלך אמר על זה שירה. רב שמי בר עוקבה ואב רינה אמר עוקבה, אב השכיח כמד רבי שמעון בן פזי. כן, רב שמי בר עוקבה, יש עורים בר עוקבה, היה נמצא לפני רבי שמעון בן פזי. ואבא מסדר אגדה כמד רבי יהושע בן לוי. היה אומר דברי אגדה לפני כמד, לפני רבי יהושע בן לוי. אמר לה, מה הכתיב בהכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו? מה דוד המלך כל כך משבח את הקדוש ברוך הוא וכל קרבי את שם קודשו? מה הוא רוצה? אמר לה, בואו ראה, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודם. אלא, מידת בשר ודם, צר צורה על גבי הכותל, ואינו יכול להטיל בה רוח ונשמה. קרביים ובני מעיים. והקדוש ברוך הוא אינו כן, צר צורה בתוך צורה. ומטיל בה רוח ונשמה, קרביים ובני מעיים. והיינו דאמרה חנה, אין קדוש כאדוני, כי אין בלתיך ואין צור כאלוהינו. כן, אני אחר כך ממשיכה. הוא אומר לו, מה השבח של הקדוש ברוך הוא, כאן הפסוק הזה? בשר ודם יכול לעשות ציור, יכול לעשות ציור על הלוח, אבל צר צורה בתוך צורה, בסדר, יכול להיות ציור של אישה ובבטן שלה איזה תינוק קטן, אבל האם הוא יכול להטיל ברוח ונשמה? אין כזה דבר, תחיין העצמות, אי אפשר, אין מה לעשות, אבל הקדוש ברוך הוא עושה צורה בתוך צורה, תינוק בתוך צורה, בתוך אמא שלו, ונותן בו רוח ונשמה. מסכת סנהדרין כתוב שרבה ברא גברה בספר יצירה. רבה היה בורא, היה ברא אדם, עשה גולם, שלח אותו לפני רב פפא. גם הוא מראה לו. מה? מפק זה אגדה. ככה אומרים, ככה אומרים, כן. יש כאלה שפקפקים בזה. יש, אומרים שיש מסעדה, על המערד מפרג, יש מסעדה של גויים שם ליד העלייה של המערד, ששם אומרים שהיא שם למעלה, שם קבור הגולם, זה נמצא הגולם. אז יש שם איזה מסעדה שיש להם סמל על כל הבקבוקים, על כל הזה, יש להם צורה של גולם. כאילו יש להם מסורת, יש שם גולם. פעם הגיע איזה אחד שאמר, איפה הגולם? אני רוצה לראות אותה. אז אחד בוא, אמר, תשלם לי, תבוא, אני אקח אותך.
לקח אותו לעשות את הסיום, היה אותו למען, איפה הגולם? אמר לו, אם באת עד לכאן בשביל זה, אתה הגולם. יש כאלה צוחקים על זה, זה לא... טוב, כל פנים, אז זה הדבר, אז הוא הגיע לפני הרב פאפה, ברא גולם. הרב פאפה מתחיל לדבר איתו, רואה, אין קול, אין עונה, לא מנה, הבא, לא מדבר איתו, אמא, לא איזה גולם, זה גולם באמת, אז לא קח אותו, תקח אותו, תחזיר אותו איפה שהיה. מה אני אעשה איתו, אדם שלא מדבר, מה אני יכול לעשות איתו? אבל כל פנים, המפרשים שואלים, איך אתה אומר לי שבן אדם לא יכול לצור צורה, לא יכול לעשות רוח, הנה, אתה רואה, הגולם הזה חי, חי, חי. אז איך ייתכן דבר כזה? אז אומרים, הגמרא כאן הדגישה. מה הגמרא כתבה? אינו יכול, אדם צר צורה בצור צורה, ואינו יכול להטיל בו רוח ונשמה. בדרך כלל, כל המקומות שהגמרא מזכיר רוח ונשמה, יש עוד דבר. נפש, רוח ונשמה. למה הגמרא כאן קיצרה רוח ונשמה? מה קרה? הבן שם מסביר דבר כזה. הוא אומר, נפש זה הכוח החיות של הבן אדם. נפש, כמו שיש בבעל חי, בעוף, יש גם בן אדם. נפש זה הנפש של הבן אדם שהיא חיה. רוח זה כוח הדיבור של הבן אדם. כתוב בתרגום מונקדוס, ויהי אדם לנפש חיה, ורוח ממללה. רוח ממללה, רוח זה כוח הדיבור של בן אדם. נשמה זה כוח המחשבה. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אדם צר צורה בצור צורה, הוא לא יכול להטיל רוח ונשמה. נפש הוא יכול, כמו שראינו, שהיו המוראים שבראו גולם. בסדר, יש בהם רוח, אבל יש בהם נשמה, יש בהם נפש. אבל רוח ונשמה, כוח הדיבור וכוח המחשבה, גולם זה גולם, תגיד לו, עשה ככה, עשה ככה. הוא לא חושב, לא ידע אם יצא מזה טוב, יצא מזה רע. שאתה אומר לו, הוא עושה. אז זה כאן השם יחסה לקדוש ברוך הוא. צר צורה בתוך צורה ובורר בו רוח ונשמה. והיינו דאמרה חנה, אין קדוש כאדוני כי אין בלתיך ואין צור כאלוהינו. הוא אומר, זה כוונת חנה בתפילה שלה. איך זה הכוונה שלה? מהי אין צור כאלוהינו? מה הכוונה אין צור כאלוהינו? כלומר, הרי צור הכוונה זה כפשוטו, הכוונה דבר כוח כזק. אתה אומר אין צור כאלוהינו. כבר אמרת, אין קדוש כאלוהינו, שכבר שיפחת את הקדוש ברוך הוא. מה אתה אומר אין צור כאלוהינו? אין צייר כאלוהינו. מהי אין צור כאלוהינו? אין צייר כאלוהינו. מה הכוונה? אין צייר, צור מלשון צייר, כמו הדורשת. אין צייר כמו הקדוש ברוך הוא. למה? האדם שהוא צר צורה בתוך צורה, אז הוא יכול לצורה, אבל אין רוח ונשמה, אבל הקדוש ברוך הוא לא ככה. הגמרא דרך אגב גם דורשת את המשך הפסוק. מהי כי אין בלתיך? אין בלתיך הפירושו שאתה יבל, אתה יחיד, אתה קדוש, אתה אמר, אמרת, אין קדוש כאשר, אז מה זה אין בלתיך הכפילות? אמר רבי יהודה בר מנסיה, אל תקרי כי אין בלתיך, אלא אין לבלותיך, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, מעשה ידיו מבלין אותו, והקדוש ברוך הוא מבלה מעשיו. כלומר, אדם שעשה שולחן, או אדם שהביא ילדים לעולם, הדבר שהוא יצר, השולחן שהוא עשה, או הילדים שבאו, שהוא הוליד, הם נשארים אחריו. הוא הולך, והם נשארים אחריו. זאת אומרת, שמי מבלה את מי? מי הבלאי הראשון? בן אדם, לדרכו של העולם. אבל זה הקדוש ברוך הוא לא ככה, ברא עולם שלם, בורא עולמות ומחריבה. ברא עולם שלם, והקדוש ברוך הוא נשאר לעולם. הוא ראשון ואחרון. הוא ראשון ואחרון. גם אחרי שהעולם ילך, הקדוש ברוך הוא נשאר אחר כך. אין פרופורציה בין בן אדם לבורא עולם. נכון, זה השבע עכשיו, שומעים, הקדוש ברוך הוא. כי אין בלתיך. אין בלתיך. שבח, בטח. פשוט אמרתי. כן. זה לא חידוש. אמר לי... אמר לי, בואו נמשיך. אמר לי... טוב, כל זה בעצם שלא נשכח, זה תשובה לאותו חכם ששאל את רבי שמעון בן פזי, מה הפירוש של הפסוק, ברכי נפשי את השם וכל קרביי. אז רבי שמעון בן פזי הבין שהשאלה שלו הוקשה לו, מה זה כל קרביי? מה אתה משבח דווקא בקרביים? אז הוא הסביר לו שהכוונה על התינוק, צר צורה בתוך צורה. אז אמר לו, לא, לזה התכוונתי, רבי. אמר לי, אנא אחי כאמינא לך, אני התכוונתי לקושייה אחרת. אני חמישה ברכי נפשי כנגד מי אמרן דוד. כלומר, דוד המלך בתהילים כתוב שם חמישה פעמים ברכי נפשי. כנגד מי אמר את כל החמישה האלה? לאמרן, אלא כנגד הקדוש ברוך הוא וכנגד נשמה. כך הוא עונה לו. מה הקדוש ברוך הוא מלוא כל העולם? מלוא כל העולם אף נשמה מלאה את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה? אף נשמה רואה ואינה נראית. מה הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו? אף נשמה זנה את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא טהור? אף נשמה טהורה. מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים? אף נשמה יושבת בחדרי חדרים. יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, וישבח למי שיש בו חמישה דברים הללו.
אומר לו דוד המלך, אמר חמישה פעמים בהכי נפשי, כנגד חמישה דברים שיש כביכול דמיון בין הנשמה לקדוש ברוך הוא. הרי הנשמה שלא נשכח, זה חלק אלוהים ממעל. אז צריך להיות איזה דמיון, כמובן שאין השוואה אחרי הכל, זה בבשר ודם, וזה לא קדוש ברוך הוא. אבל איזה דמיון כלשהו. מה הדברים שיש? זה כבר אומר. מה הקדוש ברוך הוא מלוא כל העולם? גם נשמה מלאה את כל הגוף. בזוהר הקדוש כתוב, בתיקונים כתוב, שהאדם זה עולם קטן. עולם זה עולם קטן, יש פה הכל, יש פה מתחה ראשית, יש הכל שם, אבל באדם. אז הגמרא כאן דורשת, כמו שהקדוש ברוך הוא... מה זה זאת אומרת? כמה מיליארדים יש בחמוע? כמה מיליארדים? 14 מיליארד תאים. עובדיה היה... לא, לאדם נורמלי. אדם נורמלי, כן. עובדיה היה 26 מיליארד תאים במוע. עובדיה תאים. שם זה כפוי. אה? שם הוויה, אולי תגיש את זה, שם הוויה. 26. נורמלי, לא? לא רוצה להגיד, חיכיתי שיגידו למה. טוב, כן, אז הגמרא אומרת, מה הקב"ה מלוא כל העולם? כלומר, כל מקום הקב"ה נמצא. אמנם יש מקומות שהקב"ה משחית את השכינה שלו בדרגה יותר גבוהה, אבל כל מקום ומקום בעולם הקב"ה נמצא. אם הקב"ה מסלק את עצמו כביכול משם, המקום הזה אין לו קיום. כן, אבל הנקודה היא כזאת שלא שהקב"ה נמצא בעולם. הוא מקומו של העולם, אין העולם. זה כאן, מלא כל הארץ כבודו. מלא כל הארץ כבודו. זה מנה שהעולם נמצא בבורם, לא שבורם נמצא בעולם. נכון. זה אומר מה הקדוש נמצא בעולם, כאילו העולם הוא הייתה... מסבר את האוזן. לא, הוא מקומו של העולם. קדוש ברוך הוא מקומו של העולם, העולם נמצא בגבור. נכון, נכון. אף נשמה מלאה את כל הגוף. הנשמה של הבדל גם כן מלאה את כל הגוף. כל חלק וחלק. אם מסתלקת ממנו הנשמה, הבן אדם לא יכול להזיז, אם מסתלקת עוד משלום, הנשמה הולכת מהאצבע, הוא לא יכול. אז נשמה מלאה את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה? כן, הקדוש ברוך הוא רואה את כולם, רואה את כל חי. ואינו נראה, אף אחד לא יכול לראות אותו, אף נשמה רואה ואינה נראית. אי אפשר, כל רופא, כל אולטרסאונד שתביא בעולם, לא יכול לראות את הנשמה. הנשמה זה דבר רוחני שאי אפשר לראות אותו. מה הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו, אף נשמה זנה את כל הגוף. הקדוש ברוך הוא ממציא לכל בריאה ובריאה במחסורה, מביצי כלים עד קרני ימים. כל דבר ודבר, הקדוש ברוך הוא נותן, אפילו על הנמלה, נותן את הפירורים שלה. כל דבר ודבר, נותן לו את זה שלו. צריך לעשות את זה כתבה גדולה לכל אלה שחושבים שבלעדיהם אנשים לא יכולים להתפרנס. כן, יש הרבה אנשים חושבים שאם אתה עובד צער, אתה עבד שלו. כן. הוא כבר נס אותך. בלעדיו אתה תמות ברעב. זה טעות, מה? לא, מה נעשה? טעות פטאלית, מה זה? טוב, גם לדובים ולאריות, הקדוש ברוך הוא ברא את הכבשים, שיהיה להם. ככה זה. גם התולעים שנמצאים בגבעה, עושים חגיגה כשבאים. יאללה, כאלה שרצו להתחכה, אמרו, מה זה? זה לא דבר טוב. שיהיו דובים בג'ונגל ויאכלו את הכבשים, מסכנים הכבשים, אין להם הגנה, אין להם זה, אין להם... וחשוב להתחכם על הבורא. שרשרת המזון. שרשרת המזון. שרשרת המזון, בדיוק. לא בים. זה אמרו מה לדבר הזה, נורמלי, מה קרה? זה לא יפה, זה לא תרבותי, שככה... לא מוסרי. לא, לא מוסרי, זה לא יפה, זה לא נחמד, זה לא זה... אתה יודע, אנחנו רחמנים, אתה רואה סתם, אני אתה רואה פיילה, כואב חלב. מה עשו? השמינו את כל החיות הטורפות, כל האריות, דובים, הכל, הוציאו אותם, השמינו, הכל השמינו אותם. טוב, נשארו רק את הכבשים, רק החיות, לא יודע, התת-עלה, נשארו שם. טוב, באו אחרי כמה זמן, ראו, אין יער, אין יער, הכל נגמר, אכלו אותו הכל. למה? הקדוש ברוך הוא ברא שיהיה פרופורציה בין החיות הטורפות האלה. שמה, החיות הטורפות אוכלות חלק מהכבשים, והכבשים הנשארים, החיות הקטנות, הבקר והצאן, ניזונים מהצמחים וכדומה. תוך כדי שהם אוכלים, גודל עוד. אבל ברגע שהרקת את כל החיות הטורפות, אז החיות הקטנות מתרבות ומתרבות ומתרבות, אז הם אוכלות את הכל, אין להם אוכל, אז גם הם לא רוצים... מתות. וגם מתות. אתה מגודל יכול להמציא להם אוכל. אה? זה אוכל. הוא ימציא להם אוכל. הנה, המציא להם. אל תתערב בטבע. את הירק. נו, אז הם אוכלים, הדור שלי נגמר. אה? הדור שלי נגמר. נגמר, כי זה בא בגלל בני האדם שהם שינו את הסדר. הקדוש ברוך הוא ברא את הסדר ככה. שהחיות הגדולות, החיות הטורפות, יזונו גם כן מהחיות הקטנות. אבל הלב כואב כשאתה רואה חיה טורפת חיה.
זה הטבע, זה הקדוש ברוך הוא רוצה שככה יתנהל העולם, אי אפשר להגיד למה ככה. ובים, אתה תגיד על הים. הים אתה לא רואה, אבל אם אתה רואה סתם, הרי תופס הילה, רודף אוכל אותה, ארבע תופסים אותה, קוראים אותו, שרואים נשר, נשר תופס יונה, אוכל אותה, כואב לך לב. הכפרים שואגים לטרף. בסדר, הלב שלנו רחמן. כתוב, הכפרים שואגים לטרף, מה אתה רוצה לשנות העולם? אבל הלב שלנו רחמן, מה אני אגיד? העיקר שבני האדם יש לכוח את השני, זה מה שחשוב. לא הבנת פתאום. אם אתה רואה סתם דוגמה, נגיד ערבי, יורקים אותו, רוצחים אותו, איך שלא יש לך קצת רחמנות. הייתי ממשיך לשחוק אותו. ערבי, יראה יורקים יהודים ומחוא כפיים. הרבים של היום, עם סכין יפנית, אני מוכן לשחוק כל... אתה אומר את זה. זה חוזר מלח גם. בגלל זה ראיתי שכל הבגדים שאנשים מתלבשים, נותנים אותם לערבים, מחכים להם עכשיו לפני פסח, מכינים להם שקיות, קחו, הם לא צריכים לקנות, הם לא צריכים לעבוד. נותנים להם את הנעליים, נותנים להם הכל. הם אוהבים, מצא לשוק עליהם. אין להם הוצאות. מצא לשוק עליהם. רעל של עכברים, רעל. אתה מבין, בביטוח לאומי שלנו נותנים אותו לערבים במזרח ירושלים, והם רוצחים אותך, רק מפיירים. רעל של עכברים כאלהם. אבל על הרעל. אבל זה המציאות. שאלי, למה הערבים, מה קרה להם פתאום את הורי הורים מותאף, פתאום מתחילים ככה, בלי שום קשר, בלי שום סיבה, תוקעים סק, על מה אתם עושים את זה? מה קרה? מה הנאה יש לכם? מה הנאה? סתם, הוא יודע שיתפסו אותו, הוא נכנס ללב העיר, ללב תל אביב, ללב העיר, לא תגיד איזה משהו במזרח ירושלים שאיזה מישהו נתפס, אז הוא טוב, הורג אותו, כמו עיר מקלט, יצאת מהעיר שלך, טוב, בסדר. אבל אתה נכנס ללב, אתה יודע שדקה, אם לא בא בשנייה הראשונה, יתפסו אותו ויהרגו אותו. אז שמה אתה עושה את זה? מה הנאה יש לך? אז אמרו דבר מאוד יפה, מאוד מאוד. כתוב גם מסכת הענית, שבאו כל החיות לנחש. אומרים לו, תגיד לי, נחש נחש. מה הנאה יש לך שאתה מגיש את הבני אדם? הארי דורס ואוכל. נמר, תורם, כל אחד אוכל משהו, אבל אתה סתם מקיש והולך לחוץ אחד, מה הרווחת בזה? אתם תורדים אותי, לכו תשאלו את בעל הלשון, מה היתרון לבעל הלשון? אני באתי מציבור, יש לי עוד הקדוש ברוך הוא. אנשים מדברים לשון הרבה דברים, מה הנאה יש לו? הוא מרוויח כסף? ויש לו הנאה בלב, הוא מרגיש, הוא קיבל בשיניים, אבל הנאה ממשית, הנאה שכלית, הנאה טובה, אין לו מזה, אותו דבר זה אותו דבר הנחש. בדור שלנו, בעוונותינו התרבו הרבה מחלוקות, אפילו בין החרדים, הרבה זה. ובעבוד זה עד שיתוקה, השם יעזור. זה דבר מאוד שצריך מאוד להתחזק. בין אדם לחברו זה הדבר הכי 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 גדול וחשוב אצל הקדוש ברוך הוא. בית המקדש נחרב בעבוד זה נתחיל. בעבוד הדברים האלה. אחדות, זה מה שצריך. כבר יעשה השתדלות כמה שיותר. צריך לדבר עם... כן, מה הקדוש ברוך הוא טהור, אף נשמה טהורה. לפני כן, מה הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם, אף נשמה זנה את כל הגוף. הנשמה של הבן אדם זנה, תבוא לאדם מת. כל הכלים נמצאים, הכליות, הלב, הכל. תכניס את האוכל, תעב לאוכל, לא יעזור, למה? אין מי שיעבוד, הנשמה זה הבוס, היא מפעילה את כל המנועים שם. בלי הנשמה אין כלום. מה הקדוש ברוך הוא טהור? אף נשמה טהורה. כן, כמו שקדוש ברוך הוא טהור, כמו שאנחנו אומרים, בסליחות כתוב שם, לא זוכר את הלשון. אף נשמה טהורה, כמו שאנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה. יש הרבה שואלים, איך ייתכן דבר כזה? מה זה נשמה שנתת בי טהורה? הרי כל אדם מגיע לכאן, למה? אם הוא היה שלם, הוא לא מגיע, כי יש הרבה גרזן, למה הוא מגיע לכאן? לתקן. אז הנשמה לא טהורה, אז איך אתה אומר שהיא טהורה? אבל בעצם הכוונה, הנשמה הראשונה שירדה בגלגול הראשון, בהתחלה, הרי אותו האדם שמגיע לתקן, נתת בי. הנשמה הזאת שייכת אליו, הרי למה הוא התגלגל בה? היא שייכת אליו. הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הנשמה, היא הייתה טהורה. אז את זה אנחנו שוכחים את הקדוש ברוך הוא. אותו דבר גם כאן, מה הקדוש ברוך הוא טהור? נשמה טהורה, כלומר בעיקרה, שהקדוש ברוך הוא הריב בפעם הראשונה את הנשמה לאוויר העולם, היא הייתה טהורה. מה הקדוש ברוך הוא עושה? מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים? אף נשמה יושבת בחדרי חדרים. הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, יש לנו דבר מאוד יפה. הוא אומר, חדרי חדרים, כמה חדרים יש? חדרי זה שתיים, לשון רבים. חדרים זה עוד שתיים, לשון רבים עוד שתיים. אז זה ביחד ארבע חדרים, זאת אומרת, הנשמה צריכה להיות בחדר הרביעי. אותו דבר הקדוש ברוך הוא אומר, בקבלה יש ארבע עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. הקדוש ברוך הוא כביכול נמצא בעולם הרביעי, חדרי חדרים. אותו דבר, הנשמה של האדם, משכן שלא יהיה במוח. במוח, כמה חדרים יש? בוא נראה, יש את העור שמקיף את הראש, את הגולגולת, את עצם הגולגולת, זה חדר אחד. יש את החדר השני, שזה המוח, שזה הגולגולת, העצם עצמה. יש את הקרום של המוח, ויש את המוח. הנשמה היא בתוך המוח, בחדרי חדרים, ארבע חדרים. זה בסדר. אז דוד המלך אומר, יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, כל המעלות האלו, וישבח למי שיש בו חמישה דברים הללו. כן, מה עשיתי שאתה בנוח? קשור קצת, נכון לו, בן אדם ששם יש לו נשמה גבוהה, זאת אומרת של איזה טענה אחת כזאת. כן. אז עכשיו כמה שעשה משהו דברים בעולם הזה, אז כאילו הוא יעלה למעלה, הוא יקבל שכר טוב, כי עד נשת השכר מפעם שעברה.
אומרת? יש לך בן אדם שמה, בן אדם... אדם עם נשמה גבוהה, שירת העולם, הוא אומר גם אם יקלקל כל הזמן פה, אבל שיגיע הוא עדיין נשמה גבוהה, יקבל שכר על מה שהיה. זה הכוון מה שירה. כן. הוא צריך אבל להתקן עדיין, לא יתנו לו עדיין. נשמה ירד. למה הוא ירד? בדיוק, למה הוא ירד? כדי להתקן. בסדר, אם הוא תיקים רק את מה שרצה לתקן. אם הוא עשה עוד עבונות, הוא יקבל עליהם, מה זאת אומרת? צריך עוד פעם. יכול להיות שלא ירים אותו עוד פעם לעולם, אז הוא צריך להשלים את זה שם בגיהנום. אין ויתורים. זה מי שאומר, הקדוש ברוך הוא מטרל, ברוך הוא חיה. מה שאומרים, אין רחום וחנון, הכוונה שהוא מאריך אפו. כלומר, הוא נותן לבן אדם זמן, משטרה, אדם שעשה עברת תנועה, אין כנס, הוא נכון, תתחנן לשוטר עד שזה... יש כאלה שוטרים שהם רחמנים, שהם תפנים בשורת הדין, אבל הם עוברים על החוק, יש כאלה שוטרים. אבל לפחות אנשים, השוטרות, צערו לא להתקל איתם, אמרו לי שהשוטרות לא מפטרות בכלל, הם, יש להם את האף הכי גבוה שיש בעולם. אחד, קרוב משפחה אחד, סיפרתי לכם, נראה לי את זה. תפס אותו שוטרת, אה? תפס אותו איזה שוטרת על מהירות, נסע על... על... מה היה שם בדיוק? נסע על מהירות גבוהה מאוד, אז היא עצרה אותו. אז היא עצרה אותו, אז היא אמרה לו, תביא תעודה זה, אז הוא אמר לה, תשמעי, את מהירה, את יודעת לרוץ? אז היא אמרה לו, אז היא אמרה, כן, היא הייתה תמימה קצת, אמרה לו, כן, אבל תתחילי לרוץ, נותן גז וטס, אז יש כאלה ש... יש להם תעזות פנים, אבל סתם ככה, אדם מהלט, לא יתקל למדרי. על כל פנים, הצגש בוחד כזה דבר, הקדוש ברוך הוא, שנותן עונש לבן אדם, ולפני כן נותן לו זמן, אורכה. נותן, אל תעשה לו, יונה, כן? אז נסתם וקצת לו אלינו. נוסע, נעביר, נותן. טוב. אז אצל הקדוש ברוך הוא כזה דבר, שוטר שמגיע, לא נותן מיד קנס, אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. הקנס על פלאפון 3,000 שקל. ככה, עולה. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה, אדם עושה עבירה, הקדוש ברוך הוא נותן לו זמן, שיהיה לו זמן לחזור בתשובה. אבל אם הוא לא חזר בתשובה, אדוני, לא חזרת בתשובה, למה לא חזרת? אתה תלך את הזמן. אין מה לעשות, אז הוא גובד, מה שצריך. מצב מעבר לחוב, מקום לגבות את חובו. תמשיך. כן, אמר הממונה. מי תכתיב מי כחכם ומי יודע פשר ומי יודע פשר דבר מי כקדוש ברוך הוא שיודע לעשות פשרה בין שני צדיקים בין חזקיהו לישעיהו חזקיהו היה חזקיהו מלך יהודה ישעיהו ישעיה הנביא ישעיהו בן אמוץ חזקיהו אמר לתה ישעיהו גבי דאחי אשכחן באליהו דאזה לגבי אחאב ישעיהו אמר לתה חזקיהו גבי דאחי אשכחן ביורם בן אחאב דאזל לגבי אלישע. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא איסורים על חזקיהו ואמר לו לישעיהו, לך ובקר את החולה שנאמר, בימים ההם חלה חזקיהו למות, ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא. ויאמר אליו, כה אמר אדוני צבאות, שם לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. מה כי מת אתה ולא תחיה? מת אתה בעולם הזה, ולא תחיה לעולם הבא. מה הגמרא כאן אומרת? הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא לפעמים שרואה ש... אין מה לעשות, אז הוא עושה דרך שבעל כוחם של האנשים יהיה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זאת אומרת, חזקיהו היה מלך יהודה, ישעיה הנביא. עכשיו, בדרך העולם, המלך מדי פעם קורא לנביא שיגיד לו מה המצב הרוחני של העם, איזה מלחמות לעשות, איזה לא לעשות. חזקיהו המלך לא קרא לישעיהו, אמר לו מה זה הדבר הזה? אם יש לו איזה נבואה, יבוא ויגיד אליי מה אני צריך לבוא אליו, המלך צריך לבוא אליו, הוא יבוא, הנביא יבוא ויודיע אותי, כמו שראה אצל אליהו ואחאב. אחאב בן עמרי היה מלך ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר לאליהו, אחרי שאליהו גזר, אמר לאחאב, חי השם יהיה מתקים לפי דברי, היה 3 שנים רעב. הקדוש ברוך הוא אמר לו, די, מספיק, נגמר הרעב. אז יש שם איזה סיפור לנאריך, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאליהו, לך אראה אל אחאב, לך אל אחאב ותגיד לו, שאינני נותן מטר. ואז אליהו בא, שלח את עובדיה, ודיבר עם אחאב מה שצריך לדבר. אז רואים מכאן שהנביא צריך לבוא לפני המלך. אם יש לו איזה נבואה להגיד, הוא בא למלך, לא להפך המלך. המלך כמו דומה מקום אמונה. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו. בסדר, אני חושב, אתה רואה שמה צריך לעשות? מה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה? שהנביא יבוא למלך, הוא לא אמר, שלח איזה משהו לאחאב, לא יודע דרך איזה מישהו, שאחאב יבוא אל אליהו. לא, לא עשה ככה. זה ככה חזקיהו המלך חשב. ישעיהו חשב להפך, אמר לו, מה פתאום, כבוד הנביא, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, רוח הקודש הורה עליי, מה זה הדבר הזה? המלך צריך לבוא להתעניין בשלומי, לדעת מה קורה, לשאול אם יש איזה נבואה. הוא הביא לו ראה גם כן, כמו שהוא מצא אצל יורם בן אחאב. יורם בן אחאב היה בנו של אחאב, שאמרנו, שהוא הלך לגבי אלישע, אלישע הרי התלמיד של אליהו.
הוא הלך לאלישע שיגיד לו אם הוא ילך להילחם עם אדום או לא להילחם עם אדום. אז רואים שהמלך הולך ומקבל עצה מהנביא ולא להפך. בקיצור, כל אחד עלו את הצד שלו. זה בכל מה אני עושה איתה? אף אחד לא הולך ואני צריך להודיע משהו לחזקיה או מלך. תכף נראה. הבן שלך היה צדיק? הבן שלך היה צדיק? הבן שלך היה חצי חצי. אבל אחד לא שמע, אחר כך עשה קצת... היה אחד שהרג את הכהנים, לא? אה? אחד מהם הרג את הכהנים? שאול שהרג נוב ירק כהנים. זה משהו אחר. אין לו קשורים לזה? על כל פנים, על כל פנים, מה אני עושה? אמר אני עושה כך, את חזקיהו המלך עשה אותו חולה. טוב, עשה אותו חולה? עכשיו מסכן חזקיהו חולה, נו מה, מה כבר ישעיה יגיד שחזקיהו יקום מהמיטה ויבוא אליו? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, לך נבקר את חזקיהו המלך. אז ככה הוא עשה פשרה בין שניהם. זה גם מצווה, רואי. גם מצווה לבקר חולה, בין החינמי. מה הנבואה שהוא אמר לו? אמר לו, כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה. אמר לו, מה קרה? אז מה קרה? מה יקולי? מה הנבואה הזאת? אז מה הנבואת הזעם הזאת? אמר לי, משום ולא עסקת פריה ורבייה, לא נשאת אישה. למה לא נשאת אישה? בדיוק. למה? לא יותר מזה, הוא לא נשא אישה עדיין. למה לא נשאת אישה? למה לא התחתמת? אמר לי, חסק ומור, אמר מודכה, אתה שיעור הבן היה תחליף אותי. אתה יודע, הכל בעל פה. הכל מקבל ממך. טוב שכן קרוב. אמר לי, זה לא סתם, סתם הוא לא התחתן, לא יישא אישה. אמר לי, משום דחזי לדרוח הקודש, לדווקא מיני בני דלמעלו. ראה ברוח הקודש, שאם הוא התחתן, יצאו ממנו בנים לא תומים. אז בשביל מה? בשביל מה סתם יישאו בנים? בנים תמות רעה, בשביל מה? איזה צרות צרות אנשים מקבלים מבנים שלא תומים. אמר לי, בידי כבשי דרך המנה למלאך. מה ידי מפקד הלך למעבד? הוא בא דניחה כמה קודש שמריחו לעביד. אמר לו, מה אתה עכשיו מכניס את הראש שלך בחשבונות שמיים? אתה תעשה מה שאתה מצווה. אתה מצווה פירה ברבייה, פרו ורבו, תלך תישא אישה. והקדוש ברוך הוא, מה שנראה לו, יעשה. אמר לי, טוב, קיבלתי דבריך. אשתה, אבלי ברתך, אפשר לגרמה זכותה דידי ודידך, ודווקא מיני בנים זה מעלו. אמר, טוב, תראה, אולי עכשיו תביא את הבת שלך להתחתן איתה, אולי בזכותך אתה נביא ואני מלך ישראל, אולי בזכות שלנו, ביתו. ביתו לא חתום? ביתו, כן, כתוב ביתו. תביא לי את הבת שלך, ואז אולי זכותך וזכותי ביחד יצא מזה דבר טוב, ענבי הגפן ממלא הגפן, דבר לא מתקבל, יצא את הבנים טובים. דיבי זה שלי ושלך? אה? דידי ו... איפה? דידי ודידה. דידי זה שלי, דידי זה שלי, דידך זה שלך, כן. ונפקים מנה, יצאו ממני בנים למעלה, בנים טובים. אמר לי כבר נגזרה עליך גזרה, אמר לו יא חביבי, זהו, נגזרה, גזרה כבר תמות אתה ולא תחיה, אין, נגמר. אמר לי בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, כך מקובלה נבואת אבי הבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ימנע עצמו מן הרחמים. איתמר נמי רבי יוחנן ורבי אלעזר דאם יתרוויו, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ימנע עצמו מן הרחם שנאמר, הן יקטלני, לא היה חן. ברגע שהוא אמר לו את הדבר הזה, אמר לו בן עמוס, הוא כבר לא קרא לו אפילו בשם שלו, ישעיהו, אמר לו בן עמוס, כמו שקוראים לבן אדם בשם משפחה שלו, כהן, הוא לא קרא לו בשם שלו אפילו, לא כאילו יכול להיות זלזול כביכול. קלה נבואתך וצא, כלומר, אל תשאר כאן אפילו רגע אחד, תרצה עכשיו לתת לי מוסר, למה לא נשאתי אישה, למה זה, עזוב, צא מכאן, אני רוצה עכשיו להתפלל, כמו שגמר בעמוד הבא, נראה בזאת השם, מיד ויסר חזקיהו פניו אל הקיר, מיד תהיה להתפלל, אבל תעזוב אותי, צא מכאן, אני רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא, למה? אני מקובלה לבית אבי הבא, מי זה אבי הבא? דוד המלך עליו השלום. אצל דוד המלך כתוב בזמן שהיה מגפה בעם ישראל, כאשר דוד המלך ביקש מיואב שר הצבא שימנה את עם ישראל, אמר לו בשביל מה אתה מונה אותם? עזוב, זה גורם עין הרע, זה לא טוב, זה מגפה, דוד המלך לא שמע. מנה את עם ישראל ואז התחיל למלאך השם לגוף בעם. ואז דוד המלך לא מנה עשו מן האחר, אפילו שראה את המלאך שנוגף בעם, אמר לו תפסיק. לא, כלומר התפלל, המשיך להתפלל הקדוש ברוך הוא, אמר לו אותו דבר, חזקיהו המלך אמר לו. יקובלה נבית הבי הבא דוד המלך, אפילו חרב חדה, החרב של המלאך מונפת חס ושלום על העם. לא ימנע עצמו מן הרחמים, אפילו ברגע האחרון עדיין צריך להתפלל. וככה חזקיהו המלך עשה, בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא נתן לו אריכות ימים ושנים, נשא אישה, הוליד ילדים. אמנם בהתחלה, כאן הגאון תבח מביא את הסיפור, אולי נקרא את זה בקיצור. הגמרא אומרת, לסוף יאב לברטה, תראו בהגאון תבח עוד ב', אבל הוא ממשיך את הסיפור. בסופו של דבר, ישעיה הנביא נתן לו את הבת שלו, נפק מיני מנשה ורב שקה, זה שני הבנים שלו, יום אחד, יום אחד, הרכיבינו הכתפי אליהם, תוינו לבי מדרשה, הרכיב את שתי התינוקות שלו, אפילו שהיה מלך גדול, יחבב עליהם את התורה, שם אותם עשה למשא קמח, זה מצד ימין, זה מצד שמאל, הרכיב אותם לבית המדרש. אמר אחד מינה, פתאום הוא שומע את אחד מהילדים אומרים, חזיר ישן דאבא למתווה בגלדני,
בוא תראה אבא של, הראש של אבא כזה גדול, אפשר לצלוט עליו, לעשות מנגל עליו. מנגל, הראש של אבא שלו. את הראש עצמו, לא עליו. מימוש, תחרן לי לעשות כמה... את הראש עצמו, לא עליו. הראש עצמו. עבודה זרה. חד אמר, חזר, רשד לאבא, לקרובי עלי לעכו, אמר לה, עזור אותך דגים, כבר לא מעניין. בוא נעשה אחד השלום על הראש של אבא, להקים לעבודה זרה. הוא שמע, חזקיה ומלך שמע את זה, חפתינו בערה, כלומר, הוא לא התכוון להרוג אותם, אבל הוא הוריד אותם, אבל ככה אתם מדברים, אבל ככה אתם מדברים, אז ככה שקט אתם מדברים, מה קרה לך, תגיד? איפה שמעתם את זה? אז חיה, מנשה חיה, מנפשי יצא חי מהנפילה, רב שקמי, התקרי הנפשי, וחילי כלב רעים. אמר רב חנה, טוב, זה המשך. כלומר, בסופו של דבר אחד מת, ומנשה נשאר. מנשה בעצם עבודה זרה, ובסופו של דבר כתוב עליו שעשה תשובה. בסופו של דבר עשה תשובה, ללמד אותך שהאדם יעשה מה שמצווה עליו, יתפלל לקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא ישמע תפילתו. אם לא במוקדם, אז אפשר במוחר. רוח ענה לעולם, אמן זה אמר, הרבה חברת השיר אומר. תודה רבה לסגור את ישראל, סליחה, אני אמן.